נשווה איך נפתח ספר שהודפס בארץ זרה, לעומת איך נפתח ספר שמודפס בארץ הקודש. על השולחן מימין ערימה קטנה להדגמה של איך צריך להיפתח ספר ואיך נפתח ספר מחול, ומשמאל ערימה גדולה של ספרים שהודפסו בארץ הקודש, ומיד נראה את ההבדל ביכולת לקריאת הספר. נתחיל בספרים תוצרת חוץ. נניח את הספר על השולחן, נפתח אותו באופן אקראי באיזשהו מקום, ונראה שהספר נשאר פתוח במקום שבו פתחנו אותו. כנ"ל אם נדפדף למקום אחר, שוב נפתח את הספר, הספר נשאר פתוח במקום שפתחנו אותו. נפתח עוד ספר, נפתח את הספר, הספר נשאר פתוח במקום שפתחנו אותו. אפשר לדפדף, לפתוח בעוד מקום, הספר נשאר פתוח על השולחן לנוחיותנו. וספר שלישי ואחרון כדי לא להגיע אתכם. הנה עוד ספר שבו אנחנו פותחים ויכולים לקרוא ללא מלחציים או לחיצות קשות כדי שהספר יישאר פתוח. עכשיו נעבור לספרים הישראלים. ספר ראשון, פתיחה. ספר שני, פתיחה. הופ! כפי שנראה, לספרים הישראלים יש חיים משל עצמם. אפילו לפתיחה ראשונית הם קשים. הם בורחים, הם זזים, הם מתחמקים מאיתנו. הנה ספר שני, ולחץ כבד, הופ! נסגר. ספר רביעי, שוב, פתיחה והופ, סגירה. ספר חמישי, פתיחה ושוב סגירה מיידית, אוטומטי. זה ספרים שיש בהם בטריה שסוגרת אותם. בבקשה, ספר שישי, וכדי לא להעלות אתכם לא הוצאתי את כל ארון הספרים העברי שלי, שבו כל הספרים קופצים ונסגרים. אז למי שהיו ספקות, הנה שוב ספר תוצרת חוץ, נפתח, יושב על השולחן, מאפשר לי לדפדף, לקרוא בספר בשקט, ולהתעמק בספר במקום בהתעמלות הנדרשת לפתיחת הספר הישראלי. תודה.